חזרת בשלושה ימים בכנרת, והמינימום שבא לך זה כוס מים, אפילו ממכונה. אבל אז אתה קורא באיזה סעיף מתוך אלון למשתמש. כאשר מתוכנן לא להשתמש במכשיר בפרק זמן העולה על יממה, יש לנתק את המכשיר מהחשמל ולסגור את ברז כניסת המים למכשיר. בשימוש הבא יש להזרים מים למשך כדקה. כמה זמן עבר? לא, עוד לא. עוד לא. למה צריך לחשוב פעמיים לפני ששותים כוס מים? חוזרים לנביעות. מים מינרליים טבעיים מבטן האדמה. נביעות.